ועכשיו למרוץ לתרופה נגד הקורונה, השבוע הודיעה החברה הישראלית קמדה שהגיעו לפריצת דרך משמעותית שתאפשר להם לעבור לשלב הקליני, והניסוי בתרופה יוצא לדרך. שלום לאמיר לונדון, מנכ"ל קמדה. שלום לך. שלום, ערב טוב. מה דרוש כדי שאתם תהפכו להיות התרופה לקורונה? אז כפי שאמרת, אנחנו דנו לפני מספר ימים שאנחנו כבר נמצאים בשלב מאוד מתקדם של ייצור התרופה. למעשה, תוך חמישה שבועות, לפני סוף יוני, אנחנו כבר נהיה עם תרופה שמיועדת לטיפול לישראל. הטכנולוגיה שלנו היא טכנולוגיה מבוססת פלזמה, פלזמה אנושית, שנאספת ממחלימים. הרציונל, ההיגיון, הוא די ברור. אנשים שהחלימו מן המחלה, החלימו כתוצאה מכך שבעצם הם באופן טבעי, המערכת החיסונית שלהם בעצם יצרה נוגדנים. אנחנו, יש לנו טכנולוגיה מאושרת FDA, מאוד מתקדמת, מובילים בעולם בתחום. הבאנו מוצרים לשווקים השונים, כולל לשוק האמריקאי. ובכמה חולים כבר בדקתם את התרופה הזאת? אז אנחנו, הטכנולוגיה קיימת כבר הרבה מאוד שנים, והקונספט ברור. יש לנו תרופה נוגדן לכלבת שנמצא כבר 20 שנה בשווקים, מאושר FDA, ובעצם על בסיס אותה טכנולוגיה, אותו ניסיון, אותו ידע שצברנו, ובזכות הצוות המצוין שלנו, איך שהקורונה פרצה לחיינו, התחלנו בעצם לקחת ולנצל את אותה טכנולוגיה מוכרת וידועה לצורך הנוגדן לקורונה. כן. הפרסום הזה, השאלה אם הפרסום הזה, כמו חברה, כמו מודרנה, שגם יש לחוקרים ישראלים בלונדון, זה חלק ממרוץ לכבוד, מרוץ להשגת מימון, לשים את הדגל, לא זה. Okay. זה מרוץ לתרופה. אנחנו, כבוד זה נחמד, ואנחנו לא מחפשים פה כבוד. מימון אנחנו לא צריכים, חברה מאוד איתנה, מבוססת, חברה ציבורית, בנאסדק תל אביב, יש לנו את המימון הנדרש על מנת להגיע לשוק, גם עם התרופה הזאת, כמו עם תרופות אחרות, ואנחנו למעשה מביאים טיפול, טיפול אמיתי. זה לא יחסי ציבור, זה okay. לא PR, זה אמיתי. חמישה שבועות מהיום, יהיה תרופה שמיועדת בשלב ראשון לחולים בישראל. מדובר בעצם כמה מתחרים יש לכם על הנתיב הזה של הפלזמה? אז הנתיב הזה של הפלזמה בעולם, יש חברות מהתחום שלנו שפעילות בתחום הזה, שבעצם עובדות כמונו, הייתי אומר, במתווה דומה. אנחנו ייחודיים, כיוון שהטכנולוגיה שלנו היא טכנולוגיה שמאפשרת לנו להיכנס לייצור בכמויות פלזמה קטנות יותר מאשר השחקנים האחרים הגדולים בתחום. יש גם שיתופי פעולה? כן, בין חברות? כן, חתמנו הסכם לפני כשבועיים, שלושה, עם חברה מובילה בתחום. אותה חברה היא גם השותפה שלנו לנוגדן הכלבת בארצות הברית, ובעצם זו חברה איטלקית, אמריקאית, חברה בשם קדריון, ואנחנו דרכם ובאמצעותם בעצם נגיע להיקפי פלזמה גדולים משמעותיים, כי נביא את הפלזמה הזאת גם מחול. מה שנאסף בינתיים, נאספה פלזמה בישראל על ידי מדה, הפלזמה הזאת הגיעה אלינו, ובעצם מה שהודענו לפני מספר ימים, okay. שיש לנו מספיק פלזמה כדי לייצר, ייצרנו, ואנחנו... הניסוי הקליני לקראת סוף יוני. המנה הקלינית שמיועדת לטיפול תהיה זמינה לפני סוף יוני, ואיתה אנחנו נצא, בעצם נטפל בחולים בישראל, באמצעות אותם נוגדנים שאנחנו מייצרים ומפתחים. אמיר לונדון, מנכ"ל קמדה, בהצלחה. תודה רבה. הצלחתך, הצלחתנו. בוודאי. תודה רבה לכם. תודה רבה.